Khaled Abu Ali, shalom. And welcome to Culture Buzz. Thank you. Khaled, אנחנו נמצאים פה בתיאטרון, במרכז התיאטרון של אקו, לרגל אירוע מאוד מיוחד שקורה כל שנה כבר 11 שנה, המסרחיד. נכון. הצגות יחיד בשפה הערבית. ואתה מנכ"ל ומנהל אומנותי ומנהל השיווק, ובנוסף שחקן, במאי ומנהל שותף של המרכז התיאטרון של אקו. אז קודם כל, ברבו עליק וכל הכבוד. תודה. איך אתה מצליח לעשות את כל זה? זה לא קל, זה עבודה מתמשכת. המסרחיד הוא 3 ימים, אבל בפועל עובדים עליו כל השנה. וואו. ועכשיו המסרחיד ייגמר, ואחרי חודש מתחילים המסרחיד המטייל. מטייל, המסרחיד הנודד, אנחנו מניידים אותו ב-40 עד 50 כפרים וערים, וערים בכל הארץ. מדהים. זה על חשבון תרבות לישראל. כל תרבות הכבוד. לישראל, כל הכבוד לתרבות ישראל, שהוא מוכן להשקיע ולנייד את הפסטיבל הזה בכל המקום. באמת כל הכבוד. כמה הצגות במסרחיד? במסרחיד השנה 6 הצגות תחרות, 3 הצגות אורחות, יש ביניהם 2 הצגות בשפה העברית. וחשוב לנו שפה העברית, כי אנחנו רוצים גשר בין ערבים ויהודים, קשר לשלום ואהבה בין שני עמים. וזה מה שהתיאטרון שלכם עושה כבר הרבה שנים. אנחנו שנים, 29 שנים אנחנו כבר פה. ההצגות של מסרחיד נודד, כן. זה יהיו כל ההצגות שראינו פה? 6 הצגות שהיו פה בשפה הערבית, ינדדו בכל הכפרים וערים. חלד, אני לא יכול לחשוב על מישהו יותר טוב לשאול אותו את השאלה הבאה. מה מצב תיאטרון הפרינג' בישראל? מה מצב התיאטרון בערבית בישראל? תיאטרון לפרנש זה, לפי דעתי, זה תיאטרון הכי טוב שאני חושב. כי מה זה פרנש? מנסים לעשות משהו אחר, משהו חדש, משהו בשפה אחרת. אנחנו רגילים לכבר הדברים הרגילים. אז אנחנו אומרים, בוא נעשה משהו אחר. בלי המיינסטרים. כן, זה, אז מנסים, אז באמת, מנסים כאילו לחשוב אחרת, להביא תיאטרון אחר, תיאטרון יותר מעניין, יותר חשוב. זה מבחינת הפרנש. מבחינת תיאטרון ערבי, התיאטרון הערבי מתפתח משנה לשנה. אם נחזור אחורה, והיום, אחרי, לפני הרבה שנים, ומה היום, יש לנו כמעט בכל עיר, בכל כפר, לא תיאטרון אחד, 2 או 3. וואו. נגיד, אם אני אקח סכנין, יש לנו שני תיאטרונים, תיאטרון לילדים, תיאטרון למבוגרים. יש לנו, בכל מקום, אם תיכנס, יש לנו ממש תיאטרונים, יש לנו קהל שהתחיל לאט לאט, לדעת מה זה תיאטרון, באמת, זה, מה זה תרבות, זה לא קל. חדשות מצוינות, אנחנו בעצם מדברים על פריחה בתיאטרון הערבי, נכון, בישראל. יש לנו עוד הרבה דברים בשביל לפתח את זה, יש לנו היום תיאטרונים, אין לנו אולמות, כאילו, ממש כמו שצריך, נגיד, יש, היום אתה נכנס לתוך עיר, אתה מוצא תיאטרון אולי ל-200 איש. עולה 100 איש. יש תיאטרון, יש אנשים, אבל צריך עוד לבנות הרבה תיאטרונים במגזר הערבי. אתה מדבר על אולמות. על אולמות, אבל שחקנים, הרבה שחקנים. ושחקנים מוכשרים. מוכשרים לגמרי. שחקנים מוכשרים. אנחנו רואים את זה גם כי הם זולגים מהתיאטרון לקולנוע ולטלוויזיה. נכון. אנחנו יכולים לתת דוגמה את הסדרה המצוינת של סייד קשוע, כן. ונורמן איסה, כן. עבודה ערבית. עבודה ערבית. יש הרבה ערבים היום, הרבה ערבים שנמצאים בשטח, הרבה שחקנים, הרבה לומדים תיאטרון היום. זה לא היה, אם אתה חוזר אחורה, לא היה אנשים שלמדו תיאטרון באוניברסיטה. אין, לא היה. היום הרבה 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 שלומדים באוניברסיטה ומתקדמים, ואני שלמדתי תיאטרון באוניברסיטת חיפה, אמרו לי, מה, אתה משוגע, הולך לאוניברסיטה ללמוד תיאטרון? לך תלמד לך משהו אחר. יש סיבה לאופטימיות. בוודאי. חלד, ציפור קטנה לחשה לנו לפני הרעיון שאתה השחקן היחידי בהיסטוריה שזכה גם באוסקר הגרמני וגם באוסקר הישראלי. יפה. איך עשית את זה? אז יש לנו, אנחנו, יש לנו הצגה שהייתה כאן, שרצה איזה 10 שנים, ארבעית מחט פריי מטודלן אירופה. ההצגה הזאת, פשוט הצגנו אותה בכל העולם, ועל ההצגה הזאת, בגלל ההצלחה שלה, נעשו 2 סרטים. והשני סרטים שנעשו, אחד בארץ, אל תגעו לי בשואה, והשני בגרמניה, בלגן. ושני הסרטים זכו באוסקר, אוסקר הישראלי ואוסקר הגרמני. אז עכשיו מחכים להוליווד. בעזרת השם. חלד, המון המון תודה ובהצלחה רבה. שיהיה לכם לילה נפלא ויום נעים והכל בסדר. תודה, תודה. שלום, שלום. תודה.